בואו שערה ותודה, חצרותיו ביטילה, אנחנו רוצים פה במקום הקדוש הזה להודות לקדוש ברוך הוא בשם כל עם ישראל, קודם כל על היהודים בטקסס שניצלו. טקסס. ברוך השם. אז ברוך השם שהיה שם סכנה גדולה, והקדוש ברוך הוא רחם על בניו, יצא שקדוש ברוך הוא מתוך זה יורר את ה... את כל בניו לשוב לארץ ישראל, לשוב לקדושה, לתורה ולמצוות. יזכו כולנו לשוב לפה, להיות בית מקדשו. אמן. וכמובן להודות להשם על כל השפע והגשמי ברכה, זה חסד עצום, ככה שמשפיע לנו גשמי ברכה, רצון דבר ברווח ושפע גדול. מודים לקדוש ברוך הוא על כל טיפה וטיפה, על כל החסד, וגם מתפללים שיהיה מתוך הגשם ברכה גדולה לעם ישראל בגשמיות וברוחניות, בריאות איתנה, רפואה שלמה, שמחה ושלום, גאולה ברחמים, וכן יהי רצון. אמן. תודה רבה.